זה הכי טייט. איך שהיא רוקדת עם הגוף נצמדת, איזו מטורפת, וכולם סביבה עם עין כוכבת, לא רוצה לשבת, אני מתאהב לאט לאט. אז אני שם פליי, בואי תראי מה הטעם שלי, סטלות מחמישי עד יום שני, פורפליי ברחב עד למידה שלי, לא לעצור אותי, לא לעצור אותי. בואי כפרה אל תשחקי איתי, יש לי זמן, קח את זה איתי, אם נזרוק נאכל אצלי שישי, אל תעצרי אותי, אל תעצרי אותי. אל תשחק אותה, שמו של